חזרנו כאן בכותל המערבי, לא מתוכנן חברים, לא מתוכנן. אנחנו רואים כאן בצד עומד אדם עם דגל של גולני, מסתכל על האבנים של הכותל, והרב דרור ככה אומר לי, תסתכל, אתה לא מזהה. ברוך, אביו של עמית, זכרו לברכה, הגעת לכאן לכותל המערבי. אני חייב לומר לך ככה שאני עוקב אחריך, אתה מרגש עם שלם, אין לי מילים לומר לך על התרומה. של הבן בוודאי, אבל גם שלכם אחרי, כי זה דבר שנמשך. קודם כל, מה אתם עושים כאן? אנחנו היום התראיינו בערוץ 20, עשו למעננו מחווה מקנדה, ילדה בת 12 שעשתה לנו, מה היא קוראים לה? היא עשתה לנו, מיה, עשתה לנו מחווה של שיר לכבוד עמית, משהו שמאוד ריגש אותנו, ואז נשאלתי על הצו, צו ההריסה שנחתם על ידי האלוף, ואז אני נמצא פה יחד עם אמא של עמית והחברה שלו, כולל נווה, עם נווה ואושר, אנחנו נמצאים כאן ביחד, באנו לכותל, זאת פעם ראשונה שנווה מגיע לכותל אחרי אסון, בפעם האחרונה שאני הייתי כאן יחד עם עמית, היו כאן פעמיים מרגשות, פעם אחת שכל עם ישראל היה כאן בימים הנוראים, שאני זוכר את השיר, אדון, נעשה הליכות, וזה היה מרגש, מרגש לראות. ומי היה מאמין שאני היום אבוא לכאן, יחד עם, עם דגל עורב גולני, עם הסיירת, ועשיתי כאן מקודם סרטון לחיילים שעכשיו משתחררים, כל הצוות שלנו משתחרר. תבינו, האסון הזה פקד אותנו כמעט חודשיים לפני שחרור מצבא הגנה לישראל. והילדים שנשארו פה, הילדים שלנו, אותם 20 ילדים, שהם מבחינתי עד נשמתי האחרונה הם הילדים שלי. ואני אוהב אותם ואני מאחל להם רק את הטוב בזכות הכותל, המקום הקדוש ביותר לנו כעם ישראל, ולהגיד להם, שמרו על עצמכם, צאו לדרך החדשה, אוהבים אתכם, מעריכים אתכם, אתם הילדים שלנו. אני לא יודע מה איתכם, אני עם דמעות, קשה לי. בוא, אז אני ביקשתי לעמוד בפני ברוך, ואני בשם עם ישראל רוצה להצדיע לך. ולומר לך שאתם חסינים כמו הכותל הזה, והקורבן שלכם הוא לא לשווא, ומעבר לזה, החוסן שלכם, החוסן שאתם משדרים לעולם, הוא בעצם הניצחון שלנו. הם מנסים לשבור את הרוח שלנו, וכשעומדים הורים כמותכם, עם כזאת עוצמה, כזאת עמידה איתנה, זה, אתם מעמידים את כולנו. כמו שהכותל העמיד אותנו, והכותל הוא גם יעמיד אתכם, אנחנו מאוד כואבים את הכאב שלכם, אבל הכותל נותן נחמה. כמו שהוא נחרב, וחזרנו לפה אחרי 2000 שנה, אנחנו עוד ניפגש עם עמית. ואני זוכר את הדברים שעמית כתב על, ביום הזיכרון לחיילי צה"ל. איזה עומק. איזה עומק, דיברנו על העומק של הנוער שלנו. דניאל פומרנץ. כן. איזה מחשבות חושבים. תראה, בועז בוכה. אז הנוער הזה שלנו, הבן שלך שהוא הבן של כולנו, הוא הבן של כולנו, הוא בעצם פאר היצירה, הוא עוד אחד מאבני הכותל. הוא עוד אחד מהאבנים שבונות את המקום הזה. תמשיכו להיות חזקים, ואתם נותנים כוח גם לאנשים בבית, אנשים מתמודדים היום עם שאלות קטנות, ביחס למה שאתם עברתם. העוצמה שלכם היא סמל, סמל לדורות, חיזקו ואימצו, אני עוד פעם מצדיע לך, ואני רוצה לחבק אותך. אני רוצה להגיד לך, תודה רבה. אני רוצה להגיד לכם, שללא החיבוק של עם ישראל, אין סיכוי שהיינו מצליחים בכלל לעבור את הדבר הזה. או להגיע למשהו. אנחנו זוג הורים שאיבדנו את הדבר היקר ביותר. ועמית הוא גיבור מלכות. ואנחנו מאמינים, בני מאמינים, שגיבורי מלכות, אמר לי הרב שרון, הרב של מבשרת ברוך, אמר לי, ברוך, הבן שלך נלקח על ידי רבי שמעון בר יוחאי ישר לרבי עקיבא, בלי משפט, בלי כלום. ביום הלוויה, לא הבנתי על מה הוא מדבר. הייתי קצת, אתה יודע, למטה. לקח לי זמן להפנים את מה שהוא אמר לי. הגעתי לכאן לירושלים למפגש עם הרב עמר, הרב בצרי והרב, כל גדולי ישראל, כשאני נפגשתי איתם פה, כולל אדמו"רים שלקחו אותי כאן, כתבנו גם ספר תורה לכבודו של הבן שלי.
ואני רוצה להגיד לכם שכולם אמרו לי, עמית, חי ומאושר. ואותו מחבל נתעב שגדע את החיים שלו הפיזיים, הוא לא יכול לגדוע את הרוח שלנו. הוא לא יכול לעשות שום דבר בבחינה רוחנית. כי אנחנו, מה לעשות? זה העם שלנו, זה הארץ שלנו. מפה לא חשוב מה, לא נלך ולא נצא מפה. אני אגיד לך, ברוך, מה מרגש אותי הדמעות. באמת, אני מנסה לעצור, אבל אנחנו בשידור חי, אבל... תראה, אני עובד המון עם חיילים. אתר שהקמתי 0404, שעובד עם חיילים, ואני מדבר עם משפחות שכולות, לא מעט. אתה עוצר בתוכך כל כך הרבה חומר, וכל יום שעובר, אני מגלה איזה עם נפלא יש לנו, ואתה מבין למה החיילים האלה נפלאים? מההורים הנפלאים, ומהחינוך שהם מקבלים, ומהדרך הזאת, ואני חייב לומר לך, זה מעבר להצדעה ולכל הדברים האלה, ללא עמית, ללא חבריו, ללא אלה שנתנו ונותנים לנו גם ברגעים אלה, לא היינו יושבים כאן יחד, וצריך להצדיע לחיילים האלה. תסתכל על המקום הזה. המקום הזה הוא מקום של סובלנות. באיזה ארץ בעולם, תראה לי ארץ אחת בעולם, שדואגת גם לצד השני. יש פה הרי מקום קדוש למוסלמים, וכאן מי ששולט פה, מי ששולט זה, זה מדינת ישראל. היא מכבדת אותם, אף אחד לא יעז לפגוע בהם או ברגשות, וזה בצדק. אסור לפגוע בדת. אסור לפגוע בדת. לא, אסור שזה יהיה מלחמת דת, חס ושלום. עמית הלך בשם מדינת ישראל, צבא הגנה לישראל, לא צבא הגנה ליהודים. ולכן גם האזרחים הלא יהודים של מדינת ישראל, גם עליהם הוא הגן. גם הם צריכים לכאוב את הכאב הזה. ואני רוצה להגיד לכם משהו. יש לי ממשק במסגרת העבודה שלי עם לא מעט בתי ספר ערבים, במסגרת ארגון המורים. ואני רוצה להגיד לך שגם הם כתבו לי וואטסאפים, התקשרו, כאבו את הכאב האמיתי שלי, של הנפילה של, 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 של הבן שלנו. אני רוצה להגיד לך שזה הדבר היפה בתוך ארץ ישראל. זה הדבר היפה. ולכן אותו רוצח נתעב, יש לנו עניין רק איתו. אין לנו עסק, אין לנו עניין עם הערבים בכלל, חס ושלום. הם חיים פה איתנו, אין לנו שום דבר רע איתם. הם חיים פה, עובדים איתנו, מתפרנסים איתנו, הכל בסדר. המחבל שעשה את המעשה השפל הזה, בועז, אני אומר, עמית חי. ברור. המחבל מת. מי שמתנהג בכזאת שפלות, מי שמוכן לזרוק אבן ולגדוע חיים, הוא מת. הוא איבד את כל המטען הרוחני שלו. אנחנו פה עסוקים, דיברנו על המטען הערכי. הבן שלך חי, אתם חיים, והמורשת הישראלית, מה שנקרא נצח ישראל, לא ישקר, זאת המציאות שלנו, בגלל זה אנחנו גם מנצחים. כי אנחנו תמיד באים בשם המוסר, שלא יחנכו אותנו לא באירופה ולא באמריקה, שלא יבואו להגיד לנו איך צריך לנהל מערכה, איך צריך לנהל מלחמה. אנחנו יודעים גם לדאוג לאויב. הם צריכים לבוא וללמוד מכם, מההורות שלכם, מהבן שלכם, מהחברה הישראלית שמשדרת כזה תואר וכזה חוסן. ברוך, אני חייב להגיד, א', אני גם שירתי בגולני, ואני חייב להגיד, אמנם לא בסיירת אלא באגוז, אבל אני חייב להגיד שאני, לא נראה לי אני אשכח כל ימי חיי את הבוקר שעמית נפל, בגלל הרעיון שאתה עלית ברדיו, זה אני חושב שכל מי ששמע אותו עצר את הנשימה, זה היה משהו מאוד מאוד חשוף, מאוד מאוד נוגע, ובגלל זה, בגלל הקול שלך, הקול השבור, בלי מסכות, בלי... באמת, זה היה מרטיט ככה, אלפי, מאות אלפי בבתי ישראל התחילו את היום עם המחשבה הזאת על עמית, והסיפור שלכם הוא נגע בהמון המון המון אנשים. אני חושב שאתם מרגישים את זה, ואני חושב שראו את זה בעם ישראל, אתה יודע, לצערנו, איבדנו הרבה חיילים. בלבנון השנייה, בין אינטיפאדות, אבל הסיפור של עמית, בתוך כל הדבר הזה שקורה ביום-יום, אני חושב שהוא תפס המון אנשים, ובאמת הרבה אנשים, כמו שאמר הרב וכמו שאמר בועז, הרגישו שזה הילד שלהם, דווקא מתוך הקול שלך, שהיה קול מאוד צלול, מאוד מאוד כואב ומאוד כנה. תשמע, שבאו אליי שני המודיעין, ב6:30 בבוקר, השתנו החיים שלי. אני בהתחלה לא הבנתי על מה הם מדברים. שתיתי כמעט 20 כוסות מים, אין לי מושג איפה כל זה נכנס. שתיתי מהבהלה, אני לקחתי כוסות מים ושאלתי אותם, תגידו לי, מה קרה? הוא אומר לי, הבן שלך נפל בצפון השומרון. שתיתי עוד מים, עוד מים, ועוד פעם, את אותה שאלה שאלתי 3 פעמים. אמרתי לו, מה קרה? אבל הייתי נורא מבולבל. וכשירדנו למטה לתוך המונית וחיכה אמבולנס והרופא הזה שהיה שם למטה, ובאתי להתקשר למישהו, והראשון שהתקשרתי אליו היה רן ארז, יושב ראש ארגון המורים, והתחלתי לצרוח. ושמעתי את הקול שלו, ואמרתי לו, רן, אין לי ילד, רן, הבן שלי נפל, והתחלתי לבכות, והתחלתי לשתות, וצרחתי עליו, וכך, אתה יודע, אני
אומר לך, זה משהו שמלווה אותי, הרגע הזה, אני חולם עליו כמעט כל יום, על הרגע שדפקו לי בדלת, ואתה יודע, כל יום, 6:30 בבוקר, יש לי איזה קשר שאני מסתכל על הדלת. כל יום, 6:30 בבוקר, אני מסתכל על הדלת. ואגב, יש לי איזשהו תחביב חדש, אני פשוט פותח את הדלת, אומר, מי שרוצה להיכנס, שיכנס, 6:30 בבוקר. כבר הודעה מצערת, כבר אי אפשר להגיד לי. אין. הדבר הגרוע ביותר כבר נאמר. ואני מקווה שבדיוק הייתי בקודם אצל קבר דוד, וביקשתי מדוד המלך בכבודו בעצמו, שישמור על הבן שלנו, ושיעטוף אותו בחום ואהבה, כי זה מה שעמית קיבל מיום שהוא נולד. חום ואהבה. הוא היה שמח ברמות שאי אפשר לתאר. בשמח, ילד שמח. עד נשמתו האחרונה, הוא היה שמח, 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 שמח. זה היה הבן שלנו. ברוך, אולי תספר, כי הסיפור היה מאוד רגש. הבן התעקש ללכת לקרבי. כן. סיפרת, שמעתי אותך מספר, זה סיפור מאוד... התפנית שלו הגדולה הייתה במסע פולין. הוא התקשר אליי במסע פולין, אמר לי, אבא, אני רוצה שתחתום לי. אמרתי לו, עמית, אבא לי, אתה הבן יחיד שלי. לאמא שלך יש עוד שתי ילדות. אתה הבן היחיד. אם אתה קורא לך משהו, אני אבוד. אמר לי, אבא, ארץ ישראל, עם ישראל, הדגל, המנורה, הסמל, תסתכל מה קרה פה. אומר לי, אבא שלך היה ניצול שואה. אבא שלך בא, אומר לי, אבא שלך היה ניצול שואה, ואני רוצה להיות חייל בשירות משמעותי. בשירות משמעותי. אמרתי לו, תחזור לארץ לדבר. ניסיתי להתחמק ממנו. ועוד שבוע, ועוד יומיים, ועוד שלושה, ואז יום אחד הייתי באיזושהי מסעדה, יחד איתו ביחד, ישבתי איתו גבר אל גבר, מה שנקרא. אמרתי לו, עמית, אתה באמת רוצה את זה? אמר לי, אבא, בכל מאודי, אני רוצה שתחתום לי. אמרתי לו, בבקשה תשמור על עצמך. למחרת הבוקר קמנו, נסענו לתל השומר, חתמתי לו, והיית צריך לראות איך הוא קפץ על, על, על השולחן שם, והתחיל לשיר ולרקוד. כל הקצינות והבנות שהיו שם, שהחתימו אותי, אמרו לי, תשמע, דבר כזה לא ראינו. ילד ששמח, בדיוק הגענו עם עוד איזה שני אבות, והם אמרו לי, תשמע, איך אתה חותם לו ככה והוא שמח? אני אומר, אתה לא תשמע, זה הרצון שלו. אנחנו אנשים מאמינים, מה שצריך לקרות קורה. אני לא מנהל את העולם. אני לא מנהל את העולם. הגזרה שקיבלתי אותה, העונש הגדול, באמת גדול, קיבלתי אותו. ואני, אתה יודע, כשאני בא לכאן לכותל המערבי, אני בא לפה המון. גם כמורה לשלח, גם כמדריך, גם כסתם אדם שבא לכאן כל הזמן. אני מאוד אוהב את ירושלים, מחובר לעיר הזאת. אני כל כך אוהב את ירושלים. פה קיבלתי, נראה לך, זה הדיסקית של עמית. זאת הדיסקית. והסמל הזה קיבלתי מסגן, סגן ראש עיריית ירושלים, שהיה אצלנו בניחום הבילים, ב-30, יחד עם ראש זקה, משי, כן, יהודה משי זהב, שבא וחיבק אותי ואמר לי, קח את הסמל הזה, יקיר ירושלים, שאתם, הבן שלך כל כך אהב את ירושלים, וכל כך הייתם מחוברים לעיר הזאת שלנו, אז הנה, כאן. ואני רוצה להגיד לך שבשבילי זה זכות גדולה מאוד, שבמשך, אתה יודע, הקדוש ברוך הוא שם, יש 120 שנים, שם אותו בתרכיז של 21 שנים, אבל היו לו חיים מלאים, מלאי תוכן. תוכן ערכי מאוד. מצד אחד היה יהדות, מצד שני הייתה ציונות. שני הדגלים האלה ביחד, גם אני וגם אמא שלו, אגב, גם היא אשת חינוך, היא גננת, אני מורה. שנינו החדרנו לו את זה בתוך הורידים חזק, חזק, חזק. ועם תמהיל כזה, לאן אתה רוצה שהוא ילך? רק לגולני, רק ליחידה משמעותית. וחתמתי לו, והיינו בכל השלבים שלו, מטירון, קומטה, סיום מסלול, שטח 100, מכין, כל המקומות, לוחם בטרור, כל הדברים שהוא עשה, כל התעודות שהוא עשה, זה היה מדהים בשבילנו. ברוך, ריגשת. תודה רבה. ריגשת, אני מודה לך. תמשיך לעודד אותנו, אתם מודדים אותנו, ממש. תודה רבה.